מה אתה מרגיש שאתה קם בבוקר לעבודה? מה התחושה? תלוי ביום, יש ימים שאני מרגיש טוב ויש ימים שלא, כמו כל אחד. עבודה, חלק מהיום. אוקיי, אז בעצם, איך אתה רואה את היחס שלך לעסק? בתור אמצעי לקיום החיים, לא בתור מטרה. אני לא עובד, אני לא ממש נהנה פה בעבודה, אני אישית. אבל אם אני משיג את המטרות שלי דרך האמצעי הזה שהוא העבודה, אז אני מרוצה. קיץ, בוא. יאללה, בוא תראו איך אני מחלק הוראות לג'אפר, תראו איך אני מטפל בדואי. ג'אפר, בוא רגע. רק רגע. כן. מה פה קורה עם הכלי הזה? איפה זה עומד? זה שרשרת טיימינג, לא קיבלתי חלקים עוד. לא הגיעו החלקים? לא. הבנתי, הכל מוכן להרכבה פה? כן, כבר קלאץ' בסדר. אין בעיה, חוץ מהטיימינג, צריך לשים לו טיימינג. אוקיי. טוב, בסדר, 100%. ורשמת לו קיבול גם? כן, תודה. כן. שלום. בסדר, מה נשמע? לא דואג, פשוט אני צריך לך כסף, לא מדאגה. אפשר כרטיס בטלפון, לא צריך לנסוע בשביל. אוקיי, טוב, תרגיש טוב ותבוא, ביי. אין בעיה. בעיקר שתגמרו. תהיו בריאים קודם כל, אחר כך נדבר כסף. נתראה על ביי. הוא לא משקר. אבל ככה זה, אתה יודע. אין לו כאילו כסף? אין לו, כן, אני יודע מה, נכנס שם בית חולים טיפולים, אני יודע, אין לו כסף שלם. לא נורא. עוד אחד למעשים טובים שלה. זה כאילו יכלה, זה נתת לו... תרומה לקהילה, זה תרומה לקהילה. נתת לו לתרופות, כמו שאומרים. נתתי לו לתרופות. מה יש לו? דפוק, דפק לי, טוב, אז תיכנס ליריב, תודיע לו שהגעת ותבקש מה שאתה רוצה. איפה אתה רואה את העסק בעוד 5-7 שנים? כרגע אנחנו נמצאים בעיצומו של שינוי, ענף הטרקטורונים הולך ויורד ואנחנו נכנסים יותר לתחום של הרכבים התפעוליים, אז אני מניח שעוד 5 שנים רוב הפעילות פה תהיה ברכבים תפעוליים ולא בטרקטורונים כמו שהיום. מה ההרגשה שיוצא לך לקוח מרוצה, לקוח שאומר, וואלה, עזרת לי? זה הרגשה טובה מאוד. כמו הרגשה שכאילו, אני עושה את מה שאני צריך טוב. שמע, ברגע שיוצא לקוח מרוצה, אז אתה גם יש לך סיפוק, אז גם יש מעבר לכסף, יש לך סיפוק מהעבודה שעזרת למישהו, עשית עבודה טובה ובן אדם מעריך את זה. יש בזה קצת תוספת על התשלום. טוב, תודה רבה. מצטער עם זה, זה התשובות. לא, זה מעולה, לא צריך... אל תלמדו מזה לחיים, אתה יודע, כל אחד בדרך שלו.